כפי שאתם רואים היום, זהו יום פרויקטים, יום שבו סטודנטים בשנה ג' מסיימים את הפרויקט הגמר שלהם, שלמעשה הם טרחו ועמלו עליו שנה שלמה. אנחנו מבצעים פעולות כל יום, אותן פעולות במחשב, לצאת בטוויטר, לעלות תמונות לפייסבוק, לצמן את המסמך, ונפתחות לי כל מיני פעולות שאני יכול לבצע על מסמכים. באמת, אותו משפט שסימנו עלה לטוויטר, קסם. אתם יכולים להסתכל בספר, יש פה סיפור שמוקרא בשפת הסימנים עם אנימציות מאוד מאוד נחמדות שמתאימות לילדים. תפעיל את כל החושים, השמיעה, הקריאה, הראייה, חוש התנועה, וזהו זה, אנחנו מקווים מאוד שהוא יתרום לקהילה ומאוד מאוד יתרום לאוכלוסיית לקויי השמיעה. מקבל אפשרות לעשות אינטגרציה של כל הנושאים השונים שהוא למד במסגרת התואר, וזו הזדמנות בשבילו לראות לשם מה בעצם הוא למד מקצוע לפני שנתיים או תחילת השנה הראשונה, איך לעבוד בסטנדרטים תעשייתיים, כאשר הם יצאו לתעשייה, אז יהיה להם כבר איזשהו ניסיון בסטנדרטים התעשייתיים בהקשר של פרויקטים. אני קישרתי בין הציור 100 למשחק 100 פלורס. ואז ככה בהינתן שאני מצייר את המאה הזה אני הגעתי לאפליקציה בקלות בלי חיפוש מייגע. בפועל האוטו יודע לזהות פגיעה ברכב ומיד ברגע שהוא פוגע המצלמה מתחילה לצלם מסביב לאוטו 360 מעלות כדי לזהות את הרכב הפוגע. התפקיד שלנו בעצם לפתור בעיה מאוד נפוצה בקרב הקהל הצעיר. אנחנו מקבלים את המיקום הגיאוגרפי המדויק שלך לפי איפה שאתה נמצא, ולפי בחירה שלך אתה בוחר את הרדיוס של המקומות בילוי שמעניינים אותך ואת הסוג.